כוחות השריון בסיוע חיל האוויר החלו בשעות אחר הצהריים במתקפה מסיבית בגזרה המרכזית של רמת הגולן. בעת שמשודרים הדברים האלה, מתנועי השריון שלנו לכיוון מזרח. על פי הערכה שנמסרה לי, עומק החדירה עכשיו הוא של 25 קילומטרים. מטוסי חיל האוויר מסייעים לכוח המבקיע, ובשמי רמת הגולן ניכרת בשעות האחרונות תנועה ערה של מטוסים הנעים מזרחה. הפעילות הצבאית מרוכזת כאמור בגזרה המרכזית של החזית. לעומת זאת, נתונים הכוחות שבגזרה הצפונית, אלה השולטים בציר קונטרה דמשק במצב סטטי. על פי דיווחים המגיעים משדה המערכה, נראו יחידות שריון של צבא סוריה כשהן נסות על נפשן. יצוין כי באזור זה אמורים להימצא גם כוחות עיראקיים. האינפורמציה הנמסרת כרגע היא מקוטעת, שכן תמונה מלאה יותר של פני המערכה תוכל להתקבש אך ורק בעוד כמה שעות.